סלמון גברי היה לוחם בפלוגה נ"א, ואני עוד שמעתי עליו בטירונות, היו מספרים עליו על הפיגוע שהיה בהר אדר, כמה שהוא היה גיבור ושהוא עמד והגן על המדינה שלו. הוא היה בן אדם מושלם, בתור בן אדם, כאילו, בזמן הקצר הזה שהכרתי, כאילו, בחיים שלא... לא נתקלתי לאופי כזה. שמעתי שהוא היה לוחם מאוד מאוד טוב, מקצוען, חבר של כולם. בן אדם מאוד חייכן, בן אדם מאוד שמח, תמיד אהב לעזור לחברים שלו. אני זוכר שמישהו התקשה בכלייה והוא חשב שהוא לא יעבור. הוא דאג לדרבן אותו ולהגיד לו שהכל בסדר, המפקדים שלנו פה איתנו בשביל זה, בשביל לעזור לנו לעבור. כבר ראינו אז שם שיש פוטנציאל פיקודי ומדובר בלוחם שבאמת שווה להשקיע בו. שמעתי על סלמון שהיה בן אדם באמת משכמו ומעלה, בן אדם שידע לתת ולעזור. גם אם זה היה מעבר למשמרות שלו ומעבר לזמנים שלו, הוא באמת ידע לתת את כל כולו. הרבה חברים שלי הכירו אותו, מאותו מחזור שלנו בעצם ביחד. הייתי אצלו בשבעה, ישבנו ודיברנו עליו כל היום שם, והבנתי בעצם כמה בן אדם גדול הוא היה וכמה בן אדם שהיה נותן מעצמו עד הסוף. זה איפשהו נתן לי להבין מה המשמעות של להיות לוחם וכמה זה חשוב להגן על המדינה, ואם לא אנחנו, אז אין מישהו אחר.